בוקר טוב. אבליהו העורך שלנו, הנה כיסא שלך שמה. נתחיל עם השיעור כי אנחנו ממש מאחרים. שיהיה לנו בשורות טובות, שבת שלום, כל טוב, הרב השיעור מחכה לך. תודה. חיים לחיים. חיים לברכה. אנחנו נמצאים בערב שבת קודש פרשת תלכי. שיעור לעילוי נשמת אלכס בן רחל. נשמע בשורות טובות. אמן. זהו. אח עמי בן ראובן. כל טוב.
אמן ואמן. אולי תקרא תהילים קכ"א? צריך לקרוא? מה? תקריא ממך. בסוף השיעור. בסוף השיעור. אז אנחנו נמצאים בערב שבת קודש, פרשת קורח, שזה גם שבת מברכים חודש תמוז. אנחנו עכשיו בשבת הזו מתכוננים למעבר מחודש סיוון לחודש תמוז. וכפי שאנחנו יודעים שבתורה עדיין אין את שמות החודשים, כפי שאנחנו משתמשים בהם היום. שמות החודשים עלו עם עם ישראל, עלו איתם מבבל, כשהם באו מגלות בבל חזרה לבניין בית שני. ולכן בדרך כלל בתורה השמות של החודשים הם לפי המספרים, שחודש סיוון הוא החודש השלישי וחודש תמוז הוא החודש הרביעי. שבאותיות לשון הקודש אנחנו יודעים שזה אותיות ג' וד'. עכשיו, פה מיד אנחנו יכולים לשים לב לקשר בולט בין שני החודשים האלו, כי בין שתי האותיות ג' וד' יש קשר מיוחד. הקשר הוא, חז"ל אומרים, שמה זה ג' ד' זה גמול דלים. ג' זה מלשון גמול, גמול זה עניין של נתינה. מי שישים לב, בצורת האות ג' יש כמו יד מושטת לתת. לעומת זאת בדלת, שדלת זה מלשון דלות, מי מקבל את השפע, מי מקבל את הנתינה? הדל, שחסר לו, שיש לו רק בדלות. ואיך הוא מקבל? אז גם בציור של האות דלת, יש מאחורי הדלת, בכיוון שפונה אל הגימל, יש נקודה. שהנקודה הזו היא הנקודה שקושרת את הדלת אל הגימל. וכך בעצם נעשה השפעה של גמול דלים. איך העניין הזה קשור ברוחניות העניינים? אנחנו יודעים שחודש סיוון, החודש השלישי, הוא באמת חודש מלא באור וקדושה. הוא חודש כזה שניתנה בו התורה, יש בו את המעלה של חודש השלישי, שעניין של שלישי זה קשור עם מדרגה בקדושה, שזה העניין של השלמות והשלום. כי העניין של אחד זה אחדות השם שלפני ההתחלקות. אבל עדיין יכולה להיות התחלקות, שזה העניין של מספר 2, שזה העניין של מחלוקת. ולאחר מכן בא מספר 3 והוא פועל את השלמות, את השלום. יבוא השלישי ויכריע ביניהם. ולכן התורה ניתנה ביום השלישי, בחודש השלישי, על ידי משה רבינו שהיה השלישי, בסדר הילדים, במשפחה, ועוד הרבה עניינים של שלישי שקשורים ממתן תורה. התורה עצמה היא משולשת. מקבלי התורה, עם ישראל, זה המשולש. וכן הלאה וכן הלאה. כן, ולכן בעצם החודש הזה הוא חודש שהוא מלא השפעה אלוקית, מלא קדושה, מלא תורה. לעומת זאת חודש תמוז, החודש הרביעי, אז כפי שנקרא לו השם, וככה זה יתקבל אצל עם ישראל, אז ודאי שזה בתכלית הדיוק. עניין של תמוז זה שם של עבודה זרה. אין עוד חודש כזה בחודשי היהדות שהשם שלו זה שם של עבודה זרה. שזה מראה שמצד עצמו החודש הזה הוא חודש שקשור עם ירידה גדולה. וכפי שהיה בפשטות, שבחודש הזה גם בבית ראשון וגם בבית שני התחיל עניין החורבן. בבית ראשון זה היה בט' תמוז, ובבית שני זה היה בי"ז בתמוז. אבל כך או כך, החודש הזה מצד עצמו הוא לא מבטא עניין של מעלה, אלא להפך עניין של ירידה. וכאן החידוש הגדול, שיש קשר בין שני החודשים האלו. זאת אומרת, מצד אחד חודש כל כך נעלה, ומצד שני חודש שקשור עם ירידה כל כך גדולה, והלשון הוא כפי שאמרנו קודם, גמול דלים זה החיבור של הגימל והדלת. ואז כאשר נעשה חיבור ביניהם, אז מתגלה עניין יותר נעלה מהגימל בעצמה. זאת אומרת, ככל שהגימל זה עניין נעלה ביותר ומראה על מדרגה של קדושה, כאשר זה מתחבר עם הדלת ומשפיע את השפע דווקא במקום התחתון של הדלת, אז נעשה עלייה גדולה מאוד. והעניין הזה קשור עם פרשת השבוע. מהיכן הגיע השם תמוז?
אז אמרנו קודם שכל שמות החודשים עלו איתם מבבל. כשעם ישראל חזרו מבבל לבנות בית שני, אז הם הביאו איתם את השמות של החודשים. עכשיו, מה בעצם העלייה הגדולה שאנחנו מתחילים להתכונן אליה עכשיו בשבת מברכים חודש תמוז, בשבת הקרובה לפי מנהג ישראל בכלל, מנהג החסידים בפרט? אז יש את המנהג הכללי שבתפילת שבת בבוקר אחרי קריאת התורה אז מברכים את החודש בציבור, ברבים, והחסידים מוסיפים לזה את המנהג שקמים השכם בבוקר ואומרים את כל ספר התהילים מתחילתו ועד סופו, ולאחרי התפילה נוהגים לעשות התוועדות חסידית בכל שבת מברכים. אז כל העניינים האלו שאנחנו עושים בשבת הזו זה כדי שבאמת ניכנס לחודש תמוז באופן הכי מרומם, הכי נעלה, באופן כזה שכל השפע וכל הקדושה שקשורה עם התורה שניתנה בחודש סיוון תושפע ותרומם את חודש סיוון, את חודש תמוז. ויש לנו את הפסוק המפורסם, הרוממך השם כי דיליתני. זאת אומרת, הדלת זה באמת מלשון דלות. אבל מה זה העניין של דיליתני? אז למשל, למה הדבר דומה? לדלי שנמצא בבאר, בעומק הבאר, והוא מחובר למעלה. ואז בעצם מרוממים את הדלי, הוא שואב את המים, ומרוממים את הדלי עד שמרימים אותו מלמטה עד למעלה, שזה העניין של דיליתני. לדלות זה בעצם לרומם ולעלות מלמטה למעלה. אז בכוח מה אנחנו יכולים לדלות את הדלת, מלשון דלות, את החודש הרביעי מהמקום הירוד שלו, ולרומם אותו למעלה מעלה בכוח חודש סיוון. ולכן כשנמצאים בשבת מברכים שהיא עדיין חלק מחודש סיוון, פה יש לנו את הכוח להתחיל ולרומם את הדלת. אנחנו יודעים שבדור האחרון זכינו שחודש תמוז בגילוי נהפך לחודש נעלה. תמיד הוא היה ידוע ומשוייך לעניינים שקשורים עם חורבן בית המקדש. ובדור האחרון, בדור של הרבי הקודם, שהרבי מכנה אותו נשיא דורנו, אז ממנו נוצר המהפך, כיוון שהיה את הסיפור המפורסם של המאסר, שהוא נאסר בעוון הפצת היהדות, ועד כדי כך שהקומוניסטים גזרו עליו גזר דין של הפך החיים. זאת אומרת, אלה שגרמו למאסר ופעלו בעניין המאסר לא היו לא סתם יהודים, אלא היו מצאצאים של חסידים. עד כדי כך. כי הרבי מסביר במקום אחר שלהילחם, ככל שהם נלחמים בקדושה בכוח רב יותר, זה צריך לבוא מישהו שיש לו קשר למקום גבוה יותר. אז דווקא מזה שהם היו בשורשם, היו נצר של חסידים, היה להם את הכוח להילחם בקדושה. ומה שקרה בפועל, שבעל כורחם, הקדוש ברוך הוא עשה נס גדול, שאחרי שהם כבר גזרו עליו גזר דין של הפך החיים, אז מה שלא קרה אף פעם, הם הגיעו למסקנה שהם חייבים לבטל את זה. אז הם ביטלו את זה, מחקו את זה, כתבו על זה נייט. ובהתחלה הם חשבו להחליף את זה בגזר דין של גלות של 10 שנים לסיביר, שזה משהו שהוא לא רחוק מהגזר דין הקודם. וגם אחרי שהם פסקו את הגזר דין הזה, אחר כך הם גם אותו ביטלו, מחקו אותו וכתבו גם עליו נייט. אחר כך הם רצו לגזור עליו גזר דין של גלות 3 שנים, לעיר יותר פחות נוראית מסיביר, שזה קסטרמה, וזה באמת מה שהם גזרו עליו, והם הוציאו אותו מבית הסוהר ושלחו אותו שם לאותה עיר ל3 שנים, אבל לא עברו 10 ימים, וגם את זה הם ביטלו, ושחררו אותו לגמרי. והמהפך הזה, שבאמת, לא שהקדוש ברוך הוא בא ושבר את חומות הכלא, או עשה רעידת אדמה, ומה שנקרא, קום השם ויפוצו אויביך וינוסו מפניך מפניך, והרבי יצא לחירות. אלא שהנס הזה קרה בצורה כזו שאותם אלה שפעלו את הירידה, את המאסר, היו צריכים להיות אלה שיחתמו על השחרור. זה מבטא את המהפך שקשור עם חודש תמוז, שהוא חודש שמצד אחד הוא קשור עם הדלת והדלות, אבל יש בו איזשהו סוד מסוים, שעל זה נדבר תקף, שעל ידי זה נהפך מלמטה למעלה, זה מתרומם, הרוממך השם כי דיליתני, זה מתרומם מלמטה למעלה והופך להיות, כפי שהיום הלשון השגור אצל חסידים, חודש הגאולה.
שיש בו את חג הגאולה, י"ב וי"ג תמוז, ועוד קודם לזה ג' בתמוז, שהרבי גם מכניס אותו לרשימת חג הגאולה של ג' וי"ב וי"ג תמוז, ככה הרבי מתבטא. כי יש קדוש ברוך הוא בעולם. כי הקדוש ברוך הוא פעל שהשחרור יהיה עד כדי כך שזה יפעל, שזה יכריח אותם להיות שותפים לזה. שזה מעלה גדולה, כמו שנדבר אולי בהמשך, אם נספיק לדבר על כך, שהניסים שהקדוש ברוך הוא עושה הם לא מנותקים מהמציאות, למרות שהקדוש ברוך הוא בוודאי, תודה, בוודאי יכול לעשות ניסים כאלו שהם למעלה ומובדלים מהמציאות, אבל תכלית הכוונה זה דווקא לפעול בתוך המציאות. עכשיו, כדי להבין את כל העניין הזה של המעבר מחודש סיוון לחודש תמוז, ואת כל המהפך הזה שמתחולל בחודש תמוז, של הכיוון הזה אנחנו צריכים להתכוונן, עכשיו שאנחנו מתחילים את ערב שבת קודש, שבת מברכים חודש תמוז, זה בוודאי קשור בהשגחה פרטית עם פרשת השבוע. שפרשת השבוע השנה באופן יוצא דופן, זה שבת פרשת קורח. בדרך כלל קוראים את פרשת קורח בחודש תמוז. אבל השנה אנחנו קוראים את זה עכשיו בכ"ג בסיוון, כן? שזה בעצם ההזדמנות הכי מוקדמת שבה חל שבת מברכים חודש תמוז, וכבר קוראים פרשת קורח. עכשיו, מה העניין של קורח? אז יש ספר קדוש שנקרא ספר נועם אלימלך, מתלמידי המגיד ממזריץ', מהחברים של אדמו"ר הזקן, והוא כותב שם, רבי אלימלך מליז'נסק כותב שמה העניין של קורח. אז הפרשה פותחת ויקח קורח. ויקח קורח מתרגם התרגום והתפלג קורח. התפלג זה עניין של פילוג, מפלגה, מה שנקרא הבדיל את עצמו. מסביר הנועם אלימלך שהעניין הזה שקורח פעל הבדלה, לקח את עצמו לצד אחר, זה קשור עם מה שכתוב ביום השני של בריאת העולם. אמרנו קודם שהמספר 2 קשור עם עניין של מחלוקת, וביום השני של בריאת העולם, מה כתוב? ויבדל אלוקים בין המים העליונים למים התחתונים. הרקיע שהקדוש ברוך הוא עשה ביום השני, הוא היה רקיע המבדיל בין מים למים. זאת אומרת שההבדלה בין מים העליונים למים התחתונים קשורה עם עניינו של קורח, והתפלג קורח. מה הביאור בזה? מה ההסבר בזה? איך? זאת אומרת, זה כל מה שאומר הנועם אלימלך, הוא לא מסביר. הוא רק אומר שיש קשר בין והתפלג קורח לבין הרקיע שמבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. אז הרבי מסביר את זה בהרחבה. הרבי אומר כך, שהקשר בין הדברים הוא שקורח רצה לעשות הפרדה בין עליונים לתחתונים. שעבודת השם שקשורה למדרגות העליונות. קוראים לרקיע זה קרח. איך? קוראים לרקיע זה קוראים לו קרח גם. שעושה את ההבדלה בין העליונים לתחתונים, כן. אז העניין של קורח שהוא רצה לעשות הבדלה שאלה שנמצאים במדרגות העליונות יישארו למעלה ולא יצטרכו לרדת למטה. ואלה שנמצאים למטה גם כן יסתדרו בפני עצמם ולא יידרשו לא לקבל השפעה מלמעלה וגם לא להתרומם למעלה, אלא הם מה שנקרא יסתדרו לבד. שתהיה הפרדה בין העליונים לתחתונים. שזה בעצם היה מהות המחלוקת שלו על משה ואהרון. כי מה עניינו של אהרון הכהן? עניינו של אהרון הכהן שמצד אחד אהרון הוא במדרגה הכי עליונה. איך אהרון מכונה? קודש קודשים. כמו שהוא נכנס לקודש הקודשים כפשוטו, לעשות את עבודת השם ביום הקדוש ביותר, שזה יום הכיפורים. אז כך גם אהרון כולו, עצם מציאותו של אהרון זה קודש קודשים, שהקדוש ברוך הוא הבדיל אותו להיות קודש קודשים. מצד שני, אותו אהרון שהוא בקדושה כל כך עליונה, מה העניין שלו? גם בברכת הכהנים וגם במצווה המיוחדת שקשורה בהעלותך את הנרות, שהשם אומר את זה לאהרון הכהן, זה בעצם להעלות את הנרות. מי זה הנרות? זה נשמות ישראל. זאת אומרת, להשפיע את השפע שלו מלמעלה למטה לכל יהודי, שזה ברכת הכהנים, ולרומם את כל עם ישראל ללא יוצא מן הכלל, למדרגה העליונה שלו. זאת אומרת שכל המגמה של אהרון הכהן זה בעצם לעשות את החיבור בין העליונים לתחתונים. מי המדרגה המרוממת שלו, שהוא נקרא קודש קודשים, בוא תשב לכם את שמיים. מי המדרגה העליונה שלו שהוא קודש קודשים, הוא ממשיך את ההשפעה מלמעלה למטה,
ומרומם את כל יהודי ויהודי מלמטה למעלה. וזה לא מסתדר לקורח. קורח רוצה לעשות פילוג ומחלוקת, וכמו שנאמר שהרקיע זה גם העניין של הקרח, קורח זה אותיות קרח, כן? זה הרקיע שמבדיל בין המים העליונים למים התחתונים. עכשיו, איפה כל זה רמוז? הרבי אומר שכל זה רמוז באות ריש של קורח. שכאן יש דבר מעניין לשים לב אליו. אנחנו קוראים את פרשת השבוע, פרשת קורח. לאחר מכן, בעזרת השם, מחר בתפילת מנחה, איזו פרשה נקרא? פנחס? לא, עוד לא. חוקת. חוקת. עכשיו, מי שם לב מה ההבדל בין קורח לחוקת? בשניהם יש 3 אותיות. לא? מה ההבדל בין קורח לחוקת? ההבדל הוא בין הריש לתף. זאת אומרת, גם בקורח וגם בחוקת יש את החטא והקוף. שמה זה חטא וקוף? זה חוק. חוק, אנחנו יודעים שיש לנו חוקים ומשפטים. חוק מבטא את המדרגה שלמעלה מהשכל. חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין לך רשות לערער אחריה. חוק זה עניין של למעלה מטעם ודעת, וברוחניות זה מראה על מדרגה של למעלה מסדר ההשתלשלות. אלא מה? שבקורח, בהמשך לחוק, למדרגה הגבוהה הזו, זה כבר מראה לנו שקורח עצמו היה במדרגה מאוד גבוהה, מדרגה שקשורה עם החוק. עם האלוקות של למעלה מההשתלשלות. וכך גם רש"י מביא מדברי חז"ל שקורח עצמו פיקח היה. והוא ראה, היה לו רוח הקודש. והוא ראה שעתיד לצאת ממנו שמואל, שהוא שקול כנגד משה ואהרון גם יחד. ולכן הוא טעה. לכן הוא חשב, אם הולך לצאת ממני כזה צדיק, ששווה משקל, מה שנקרא, למשה ואהרון גם יחד, שזה שמואל הנביא, אז איך זה יכול להיות שאני אלך אני עובד? הוא לא ידע שהבנים שלו יעשו תשובה, ובני קורח לא מתו. אז זו הייתה הטעות שלו. אבל באמת מצד עצמו קורח היה במדרגה מאוד עליונה מבחינה רוחנית. כל הטעות שלו הייתה קשורה עם הריש. והתיקון של הריש זה בחוקת זה אות תף. אז בואו ננסה להבין איזה טעות יש בעניין של הריש, ואיזה תיקון יש בעניין של התף. ולאחר מכן נוכל להבין איך כל זה מתייחס לגימל ולדלת שהזכרנו קודם. אז יש לנו פה עכשיו עניין של להתבונן באותיות, בעניין של האותיות המיוחדות הללו, ולהבין את התוכן והמשמעות שלהם. אז בכלל צריך לדעת שבאותיות לשון הקודש, שאיתם השם ברא את העולם, אז יש אותיות ששייכות לצד הקדושה, ויש אותיות ששייכות לצד השני. זאת אומרת, יש אותיות שמלכתחילה ההשפעה שלהם קשורה עם אלוקות ועם קדושה, ויש אותיות שמלכתחילה ההשפעה שלהם קשורה עם הצד שכנגד, עם הסטרא אחרא. כמובן שבסופו של דבר כל האותיות כולן קדושות, כולן הן השפעה אלוקית, אבל יש אותיות מסוימות שמתאפשר שמהם תהיה יניקה וזליגה, כמו שקוראים לזה היום, לצד הלא טוב. עכשיו, אחת האותיות המיוחדות שמבטאת את עניין הקדושה זה האות ה'. מה מיוחד באות ה' שמבטאת את העניין של הקדושה? כי האות ה' מבטאת את השלמות של עבודת השם. המצב המתוקן בעבודת השם. איך כותבים את האות ה'? אז יש את הגג העליון של ה', יש את הרגל הימנית שמחוברת לגג, ויש את הרגל השמאלית שאומנם לא מחוברת, אבל קיימת, נמצאת שם בצד שמאל רגל קטנה שהיא בעצם עושה את ההבדל בין ד' לה'. לא בין ר' לה', בין ד' לה'. עוד מעט נראה מה זה הר'. עכשיו, אם תעשה ר' עם רגל קטנה זה לא יהיה ה'. בכתב מדויק, אשורי בספר תורה זה לא יהיה ה'. איך? החטא פחות מושלם. שימו לב דבר מעניין, נאמר את זה עכשיו בסוגריים, אולי עוד מעט נגיע לזה, שכל אותיות קורח, קוף ריש חטא, הן דומות לה' עם שינוי קל. הקוף, הרגל שלה יותר מדי ארוכה, החטא, הרגל שלה עולה מדי למעלה, והריש אין לה בכלל את הרגל. אבל עיקר הבעיה של קורח זה הריש, לכן אנחנו מדברים עכשיו על הריש. אולי אחר כך נדבר גם על הקוף והחטא. עכשיו, מה זה העניין עם ה-A הזו? אז האדם בעבודת השם יש לו בעצם
3 לבושים. מה זה נקרא 3 לבושים? ככה זה נקרא בלשון החסידות, אבל מה המשמעות בשפה פשוטה? כשאדם רוצה לבטא את עצמו, יש לו 3 דרכים לבטא את עצמו. לא, 3 דרכים. לא פחות ולא יותר. מחשבה, דיבור ומעשה. דיבור מעשה. זאת אומרת, אין לו דרך שהאדם יכול לבטא את עצמו, חוץ ממחשבה, דיבור ומעשה. ולכן הם נקראים 3 לבושי הנפש. כמו שאדם לובש לבושים כדי להתבטא, כדי, מה שנקרא, לאפשר לעצמו לצאת ולהתחבר עם המציאות, עם הזולת, אז כך גם בנפש, כדי שנפש האדם תוכל לבוא לידי ביטוי, יכול להיות לה בנפש רעיונות מאוד מאוד עמוקים, רגשות פנימיים, אבל בלי מחשבה, דיבור ומעשה זה לא יכול לבוא לידי ביטוי. עכשיו, מה ההבדל בין הלבושים השונים האלו? שהמחשבה והדיבור הם רוחניים והמעשה הוא גשמי. המחשבה והדיבור הם בבחינת עליונים והמעשה הוא בבחינת תחתונים. ולכן הסדר באות הוא מאוד מעניין. שהגג הימני הוא כנגד המחשבה, הגג העליון הוא כנגד המחשבה. הרגל הימנית היא כנגד הדיבור. והם מחוברים. למה הם מחוברים? כי יש קשר טבעי בין המחשבה לדיבור. כמו שבדיבור יש אותיות, יש גם במחשבה אותיות. וכשאדם מסדר לעצמו את הדברים במחשבה, אז הוא יכול בקלות ובלי שום בעיה לבטא אותם בהמשך לזה בדיבור. מהמחשבה זה בא אל הדיבור. כשאדם חושב על משהו והוא מגדיר לעצמו את הדברים בצורה מסודרת בראש, אז אחר כך יודע מה לומר. הרי מה אומרים? סוף מעשה במחשבה תחילה, שכל דבר צריך להיות קודם ממחשבה. עוד מעט נראה איך זה קשור לסוף מעשה דווקא. אבל שניהם באים יחד. כי אי אפשר לדבר בלי לחשוב קודם. אדם לעולם לא יכול להוציא משפט מהפה שהוא לא חשב עליו אי פעם. כי שום דבר לא מתחיל בדיבור, הכל מתחיל במחשבה. לא תמיד האדם שם לב למחשבה הזו, אבל כל דבר שאדם מוציא בדיבור זה היה קודם במחשבה. ולהפך, כפי שאמרנו קודם, כשאדם חושב על משהו בצורה מסודרת, אז גם קל לו לבטא את זה בדיבור. עכשיו, אלו בעצם 2 הקווים, העליון והימני. הקו לרוחב והקו מלמעלה למטה. למה הקו של המחשבה הוא קו לרוחב והקו של הדיבור הוא מלמעלה למטה? אז גם לזה יש הסבר. קו של רוחב הוא מראה שמשהו מתפשט, הוא לא נשאר כנקודה, אלא הוא מתפשט לכל הרוחב, מה שנקרא מקצה לקצה. זה המחשבה. המחשבה, אדם יכול לחשוב על דבר עם כל ההשלכות, עם כל ההיבטים, עם כל הפרטים, אבל הוא נשאר תמיד בקו רוחב. מה זה קו רוחב? תמיד המחשבה היא בינו לבין עצמו. אף אחד לא יוכל לדעת את מחשבותיו. כי המחשבה זה נקרא לבוש פנימי. פתח. מה? זה כמו הניקוד של הפתח, נכון? עכשיו, המחשבה הזו, שהיא בעצם קו רוחב, היא מבטאת את לבוש המחשבה שהוא הלבוש העליון. היא לא כמו הפתח שנמצאת מתחת לאות, היא קו רוחב שנמצא, הוא הגג של האות. כי זה הכי גבוה, המחשבה זה הכי קרוב לנפש. אבל זה לא יורד למטה. לעומת זאת הרגל הימנית, מה האפיון שלה? שהיא נמשכת ויורדת מלמעלה, היא קשורה על המחשבה, אבל היא מגיעה עד למטה. כמו הדיבור של האדם, שבדיבור האדם מגלה לזולתו את מה שהיה טמון במחשבתו. זאת אומרת, הוא מצליח לרדת מהמקום הפנימי העצמי שלו אל הזולת. אז זה ההסבר לגבי הרגל הימנית והקו העליון. אחר כך יש לנו את הקו השמאלי. מה העניין של הקו השמאלי? הקו השמאלי הוא כנגד הלבוש השלישי, שזה לבוש המעשה. שמה העניין של לבוש המעשה? שגם כשאדם מדבר, אמרנו, זה עדיין נשאר ברוחניות. זה עדיין לא יורד למציאות, כמו הביטוי המפורסם, הכל דיבורים, כן? זה לא מגיע לתכלס. והמעשה הוא העיקר, אז לכן צריך להיות את הקו השלישי. אבל הקו השלישי הוא בדווקא מנותק משני הקווים שקדמו לו. למה הוא מנותק? כי המעשה צריך להיות נפרד מהמחשבה והדיבור בשני היבטים.
היבט אחד, זה לפני שאתה בא לעשות, תחשוב שוב פעם. זאת אומרת, נכון שיש קודם מחשבה ואחר כך דיבור, ורק לאחר מכן המעשה, לכן הדיבור הוא בימין והמעשה הוא בשמאל, שהסדר הוא שהימין קודם לשמאל, אבל לפני המעשה צריך שוב לחשוב. אבל אם כך, זה יכול להיות כמו עוד חץ, זה יכול להיות מחובר למחשבה. אז מה הסיבה שהמעשה מנותק? הרגל של ההי מנותקת מהגג? כי האדם כשהוא שקוע במעשה, אז כל המטרה של העשייה זה להביא לידי ביטוי את כל העומקים שהיו קודם לכן במחשבה ובדיבור. הרי אמרנו, המחשבה, דיבור ומעשה זה כלי ביטוי להביא את הנפש לפועל, להביא את הכוחות הפנימיים של האדם לידי פועל. אבל איזו טעות יכולה להיווצר? לפעמים האדם יכול להיות, מה שנקרא, להיסחף כל כך אחרי המעשה, ולשכוח שהוא נמצא למטה. לשכוח שהוא נמצא בשלב המעשה שהוא למטה מהמחשבה והדיבור. ואז אם הוא ישכח שהוא נמצא בדרגה נמוכה במעשה, אז לא תהיה לו שאיפה ולא תהיה לו תשוקה לחזור חזרה ולשאוב כוחות חדשים מהמקום, אמרנו שהמחשבה והדיבור זה העליונים והמעשה זה התחתונים. אז אם האדם נמצא בתחתונים ולאט לאט הוא מתחיל להרגיש שם בבית ולהרגיש בנוח, אז הוא לא יהיה לו את הרצון והתשוקה, שזה נקרא בלשון החסידות הרצו בנפש, המרוץ, תחושת המרוץ הפנימית, החשק הפנימי, לחזור ולשאוב כוחות חדשים והשפעה חדשה. ואז חס ושלום הוא יכול לבוא לידי טעות, כי ככל שהוא ירבה במעשה בלי לקבל זרימת דם חדשה, מה שנקרא, בלי לקבל השפעה חדשה מהעליונים, אז המעשה לאט לאט יהיה יותר ויותר יבש וחסר חיות, וחס ושלום זה יכול גם לסטות מן הכוונה, להגיע למקום שלא לזה התכוון המשורר. לכן, מה? דווקא אומר זה יותר מחובר למעלה למחשבה. לא, לכן הוא צריך להיות מנותק, כדי תמיד שהוא יזכור שכרגע שאני שקוע במעשה אני מנותק. ואני חייב מעת לעת לחזור למחשבה ולדיבור. מה שנקרא רצו ושוב. יש את השוב שזה בעצם ההבנה שלי שאני לא יכול להישאר בעולמות הרוחניים. אני חייב להביא את הדברים לפועל. לכן אני צריך לסגור את הספר ולסיים את התפילה ולגשת לעולם המעשה ולעשות מה שנדרש לעשות בעולם המעשה. רק שנייה. אין מינות. אני צריך לעזוב את המחשבה והדיבור לטובת המעשה. אבל ככל שאני יותר ויותר שקוע במעשה, אני צריך לזכור שאני צריך לחזור למחשבה ולדיבור, ולהטעין מחדש לבטריה, ולקבל מחדש את הכוונון הנכון והמדויק, שזה נמצא בעולמות העליונים של המחשבה והדיבור, ואז לחזור עם כוחות מחודשים ושוב לעשות. ולכן יש את הסדר אצל האדם שכל יום הוא צריך לקבוע עיתים לתורה, וכל יום הוא צריך להתפלל להשם. זאת אומרת, כל יום הוא צריך מחדש להטעין את עצמו במה שקשור לעולמות של המחשבה והדיבור, אבל כל יום הוא גם צריך לרדת לעולם המעשה. וברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה. רק שנייה אחת, ולכן השלמות של הקדושה היא מתגלית באות ה'. שיש פה גם את המחשבה, גם את הדיבור וגם את המעשה בדרך הכי מדויקת. שמצד אחד לא כמו הקוף, הוא לא יורד למטה מהשורה, כי לרדת למטה מהשורה זה כמו סטייה מהכוונה. הוא לא דבוק במחשבה, כי הוא בעצם מרגיש כל הזמן שהוא, מה שנקרא, הוא יודע את מקומו, הוא יודע שהוא נמוך, שהוא בעצם הקו המעשה, שהוא מפעם לפעם צריך לחזור ולהתרומם לקדושה, אבל הוא גם לא חסר, הוא קיים שם כי המעשה הוא העיקר. וזה בעצם מבדיל את האות ה' מהאות ד' שתקף נדבר עליה. אבל כמו אתה רוצה... האות ה' גם בנפרד. כן. היא השם. נכון. כשהיא מופיעה בנפרד. כן. על ההפרדה הזו של הרגל הקצרה יותר, שהאדם לא יחשוב אף פעם שהוא אלוקים. רעיון יפה מאוד, וזה ממש מתקשר עם מה שדיברנו. אני רק לומר, סליחה, אולי מעולם, זה מפליא עד כמה שהדברים האלה נפגשים. יהושע ברטונוב היה אמן גדול, ואוהב גדול של תורת ישראל. אבל היו לו קשיים כשהיה צריך לקום ולדבר משלו. לקרוא את התורה הזה הוא עשה
באופן בלתי רגיל עד כדי כך שאמרו שהוא יותר טוב מהגרסה האנגלית שהייתה מקובלת מאוד באנגליה, שהם אהבו את התורה. אז לכן הוא אמר, פה מתרוצצים הרבה דברים, אבל כשבא להוציא אותם זה לא יוצא ככה כמו שחשבתם. גם כן הדברים הטמונים באות ה'. מה שאתה עכשיו אומר קשור לזה שלמרות שאמרנו קודם שהמחשבה והדיבור מחוברים, אבל כיוון שהדיבור הוא הקו שיורד מלמעלה למטה, אז לא את כל מה שיש למעלה אפשר להוריד למטה. יש דברים שנשארים באותיות המחשבה. יש מושג כזה בחסידות שנקרא אותיות המחשבה, שזה אותיות כאלו שאי אפשר להוריד אותם לדיבור. גם אין צורך לעבור דרך הדיבור כדי לעשות. אתה יכול לעבור ממחשבה למעשה, לדלג על הדיבור בכלל. אבל זה לא שלמות, זה לא מצב מושלם. לכן האות A מבטאת שיש את השלמות של כולם, שלושתם. עכשיו ככה. אם אנחנו מבינים שהציור והתמונה של האות A מבטאת את שלמות העבודה בקדושה, אז עכשיו אפשר לחזור ולהבין את הטעות של קורח. שאמרנו שאצל קורח היה לו קשר למקום מאוד מאוד עליון מבחינה רוחנית, מקום מאוד גבוה, שזה האותיות ח' וק', חוק. שעניין של חוק קשור עם חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה, שזה מדרגה שלמעלה מטעם ודעת. ובלשון הקבלה והחסידות זה נקרא המדרגה שלמעלה מסדר ההשתלשלות. מה קורח בעצם טעה? שהוא לא רצה שהאור העליון הזה והמדרגה העליונה שהוא זכה לה, הוא לא רצה שזה ירד בסדר ההשתלשלות ויגיע לעולם העשייה, יגיע למעשה. לכן הוא דגל באות ריש, שמה זה אות ריש? שיש בה את הגג העליון של המחשבה, ויש בה את הדיבור, אבל אין מעשה. אין את הרגל של המעשה. הוא לא רצה לרדת למטה. רצה להישאר למעלה. לכן הריש באמת קשורה עם עניין שכמו שאמרנו קודם, עם הצד הלא טוב. אז זה באמת הטעות של קורח. איך זה בא לידי ביטוי באות ריש עצמה? שמה זה, איך כותבים ריש? רישין. רישין זה קשור עם הפסוק שאומר ולרש אין קול. עכשיו פה זה מאוד מעניין. שהרש הוא דומה לדל. דל זה עניין של דלות, ורש זה מרושש, כן? מה בכל אופן ההבדל? עכשיו זה מאוד מעניין שגם האותיות מאוד דומות, הצורה של האות, לא רק המובן, המונח של האות, כן? המובן, שזה רש וזה דל, אלא גם צורת האות, רש ודלת, הן ממש דומות אחת לשנייה. בספר לימוד א' ב' של ילדים, תמיד תראו שכותבים דלת רש, דלת רש, דלת רש, להרגיל את הילד להבחין בין הדלת לרש, כי זה לא מובן מאליו. עכשיו, מה בכל אופן במובן של ההבדל, מה ההבדל בין רש לדל? מי אני מגדיר רש ומי אני מגדיר דל? יפה, אז כתוב ולרש אין קול. שמה זה בעצם מרושש? שהוא נשאר חסר קול לגמרי. דל לעומת זאת, דלות זה מלשון, זה מעט. זאת אומרת, אמנם הוא עני, דלות זה עניין של עניות, אבל משהו יש לו משהו מועט. מה יש לדל שאין לרש? או במילים אחרות, מה יש לדלת שאין לרש? יש לה את הנקודה מאחור, שלרש אין אותה, כי הרש, כפי שכותבים אותה בדיוק בספר תורה, כותבים אותה מעוגלת. עד כדי כך שאם הרש כתובה שפיצית, זה פסול. הדלת בדיוק הפוך, שהדלת היא חייבת להיות עם זווית של 180 מעלות, ואם אין את הזווית הזו, של 90 מעלות, אם אין את הזווית הזו, אז היא פסולה. זה כמו רש. עכשיו, מה הנקודה של הזווית? הנקודה של הזווית יש בה תוכן מאוד פנימי. כי ברגע שיש נקודה באותו צד, באותה פינה, היא נקודה משותפת לגג ולרגל הימנית. הגג אמרנו זה מבטא את העליונים, המחשבה. הרגל הימנית זה הקו שיורד מלמעלה עד למטה. עכשיו, אם יש להם נקודה משותפת, נקודה מחברת, זה מראה שיש פה חיבור בין עליונים לתחתונים.
אז אפילו שבדלת עדיין אין את הרגל השמאלית של ההי, לכן היא בדלות. ה' זה עניין של השירות ודלת זה עניין של דלות. ולכן היא צריכה לקבל את ההשפעה מהגימל, כמו שאמרנו, הגימל יש לו את הנתינה, את היד הנותנת. גמול דלים. אבל למה יש לה את הכוח לקבל? למה היא קשורה לקדושה? כי יש לה את ההבנה ואת הנקודה שמחברת את העליונים והתחתונים. המגמה של ההי זה לחבר עליונים ותחתונים. כלומר, אתה מדבר על הדלת, לא על הרש. על הדלת, בשונה מהרש. נכון, נכון. אין לו בעיה. הגימל יש לו יד מושטת, הוא נותן, הוא משפיע. אבל למטה יש... מה זה למה יש לו למטה? הוא כמו ו'. שאפשר להכניס משהו בגימל. לא, הוא כמו ו' והוא מושיט יד. הוא נותן. הגימל זה גמול, זה נתינה. הוא פתוח כדי לתת. והוא נותן לדלת. דלת זה הדל שצריך לקבל, שאין לו. גם הדלת, אומרים על נקודה, זה יד מושיט לאחור, הוא לא רואה מי נותן לו, מי הגומל לו, הוא מסתכל קדימה על האי, הקדוש ברוך הוא מקבל והוא מסתכל על הקדוש ברוך הוא. יפה, זה גם רמז יפה מאוד. שפניו אל ההי וידו אל הדלת, כן? מתן בסתר. ואז הוא מאפשר, מזכה את הנותן, שזה יהיה מתן בסתר. נכון? עכשיו, אז אם כן אנחנו מבינים שעיקר הטענה והבעיה שלנו עם קורח, זה העניין של הרייש, שאין לו את נקודת החיבור של העליונים והתחתונים, ולכן מבחינתו העניין של המעשה הוא בכלל לא קיים. אין אצלו את ההבנה שתכלית הכוונה היא זה להוריד את הכל מלמעלה למטה, שכל העניינים העליונים וכל הקדושה הגבוהה, כל החוק, אמרנו שיש בו את החוק בקורח, כן? שהחוק, שזה דרגה עליונה מאוד, תבוא לידי ביטוי במציאות התחתונה. מה התיקון לקורח? התיקון לקורח זה חוקת. זה הפרשה הבאה. חוקת יש את אותן אותיות, ח' וק', זה החוק, זה המדרגה העליונה של הקדושה. אבל במקום הרייש, מה מחליף את הרייש? האות ת'. עכשיו, האות ת' היא מאוד מעניינת. מצד אחד האות ת', בשונה מהאות ה', יש לה גם את הרגל השמאלית, אבל היא כן מחוברת למעלה, כמו ח'. אמרנו קודם שבח' זה בעיה, ח' זה גם מלשון ח', ח' ועוון. זה חיסרון, ח' זה עניין של חיסרון. אבל בת' זה כן מחובר. אבל מה מתווסף באות ת'? מתווסף שהנקודה של הדלת שהייתה מאחור, איפה היא עברה בת'? היא עברה למטה לסיום הרגל השמאלית, אבל היא לא נמצאת כמו קרן זווית, כמו שפיץ באות ד', אלא יש לה אורך ורוחב. זאת אומרת, היא נקודה שמתפשטת לאורך ולרוחב. מה מסמל את האות ת'? מה זה התיקון הזה של חוקת? אז רבי מסביר כך, שהאות ת' היא בעצם האות האחרונה בכ"ב אותיות לשון הקודש. מה זה מראה? שמי שהתחיל באלף והגיע מאלף ועד ת', אז הוא בעצם השלים את כל העבודה. הוא הגיע לנקודת השלמות. כל עוד שנמצאים באמצע העבודה, ועדיין יש התמודדות עם הדל ועם הרש, זאת אומרת יש התמודדות עם הצד הלא טוב, אז שם הסדר הוא כפי שאמרנו קודם, שיש עשה ולא תעשה. מה זה עשה ולא תעשה? העשה זה מה שאתה חייב. מה אתה חייב? שיהיה מעשה. בלי מעשה אתה כמו קורח, ריש. מה לא תעשה? שהקו של הריש לא יהיה, שהקו של ההי לא יהיה מחובר למחשבה, שכל הזמן תדע שאתה צריך מפעם לפעם לעלות חזרה ולשאוב כוחות מלמעלה, כוחות חדשים. כי חלילה אם תהיה רק בתוך עולם המעשה, אתה יכול לשקוע שם ולהתנתק. אבל כשמגיעים לסוף ושלמות העבודה, מתחיל סדר חדש. בסוף ושלמות העבודה לא צריך את ההפסק בין המעשה למחשבה והדיבור. כי בעצם המציאות התחתונה כבר מתוקנת, מזוככת, וכיוון שהיא מזוככת, אי אפשר ליפול. אי אפשר ליפול מהמעשה. אז אפשר כל הזמן לחבר את המחשבה, דיבור ומעשה למציאות אחת, שזה מתבטא באות ת'.
עכשיו, איפה אני רואה שבאמת המציאות התחתונה היא מתוקנת? שבאות אף עצמה, מה הנקודה האחרונה של האות אף? איפה הנקודה הכי תחתונה? התחתית של הרגל השמאלית. כן? כי יש את הגג העליון, יש את קו הימין, שהוא קודם לשמאל, יש את קו השמאל שיש בו מעלה ומטה, והתחתית של הקו השמאלי זה הסוף של הסוף, זה האות האחרונה והסיומת שלה. ומה יש שם? שם יש את נקודת הביטול. זאת אומרת שהאדם מגיע למדרגה כזו, שגם כשהוא שקוע בעולם העשייה, וברכך השם אלוקיך בכל אשר תעשה, ומתעסק עם דברים ארציים וגשמיים, דברים תחתונים, הוא כל כך חדור בביטול שלו לקדוש ברוך הוא, כי הוא השלים את כל העבודה, והוא הצליח כבר להביא את כל המדרגות העליונות של החוק, של הרוחניות ושל הדרגות העליונות מלמעלה למטה, ומצד שני הוא זיכך עד כדי כך את המציאות של למטה, שהיא כבר כלי קיבול לקבל את כל האורות העליונים שמלמעלה, אז אצלו כבר אין פערים. אין אצלו פער בין העליונים לתחתונים. ולכן מתגלה אצלו שלמות הביטול בדרגה התחתונה ביותר. ואיך מתבטאת נקודת הביטול אצלו? יש שני אופני ביטול. יש אדם שכשהוא בביטול הוא הופך להיות פסיבי. כיוון שהוא בביטול אז כולו מתכווץ לנקודה, הוא לא מעיז לפתוח את הפה, הוא לא מעיז להעלות רעיונות חדשים, הוא בטח לא מעיז מה שנקרא לעלות על הבמה ולעשות מה שצריך לעשות בפני כל, כי הוא כולו בביטול, בשפלות. אבל יש מציאות כזו, וזו מציאות לא מושלמת, זה לא מציאות מתוקנת, זה הנקודת הביטול של הדלת, שבאמת יש לו ביטול ולכן הוא מקבל את ההשפעה מהגימל, אבל זה דל, זה הכל בדלות, הכל בקטנות. ולכן חודש ד', חודש רביעי, שזה חודש תמוז, שאומנם מקבל את ההשפעה מחודש ג', שזה חודש סיוון, הוא עדיין יכול להיות קשור לחורבן. מה התכלית? התכלית היא שהנקודה הזו, כשהיא תגיע לשלמות העבודה, שזה הדור האחרון של הגלות והדור הראשון של הגאולה, שזה הדור שלנו, היא תהיה באופן כזה, שימו לב, זה בעצם המסר, שיהיה את נקודת הביטול, ושנקודת הביטול תתפשט לאורך ולרוחב. זאת אומרת שאדם יהיה מצד אחד בתכלית הביטול לאלוקות, מצד שני שהכוחות שלו יתפשטו לכל כיוון, לאורך ולרוחב. שהוא לא יהיה בשום מעצור פנימי, בשום קיבוץ פנימי, שהוא אומר לעצמו לא, אני לא יכול לפעול. הוא כן יכול לפעול. הוא יכול לפעול ויכול לדבר ויכול ליזום ויכול לעשות. והכל נעשה לא מתוך הישות והמציאות שלו חס ושלום, אלא מתוך ביטול מושלם. ולהגיע לדרגה הזו שהיא כאילו נשיאת הופכים. כי כמו שאמרנו קודם, מצד הטבע של האדם, אם הוא בביטול, אז שאחרים יעשו, לא מעיז לעשות. ואם הוא מתחיל לעשות בעצמו, אז הוא מתחיל להרגיש את עצמו, מתחיל לתפוס את עצמו, מעצמו. אבל זה המצב כשנמצאים באמצע העבודה. כשמגיעים לסוף העבודה, אז אפשר לחבר את שניהם יחד. ולכן רק האות תף, יש בה את הנקודה הזו בתחתית של האות, שהיא לא נקודה קטנה, אלא נקודה שמתפשטת לאורך ולרוחב. עכשיו, כמו שאמרנו קודם, אין משמעות לזה שהקו הוא תחתון? איך? הרי קודם אמרת שיש את הקו העליון, כן. המחשבה כן. והדברים הרוחניים. כן. בתף יש את הקו התחתון. אין קו, זה לא קו. לא, זה לא קו. זה לא קו. סיומת. זה לא קו, זה נקודה. אם תראה באותיות, כמו שכותבים, זה ספר תורה, זה לא קו, זה נקודה, זה ריבוע. זאת אומרת, זה נקודה שיש לה אורך ורוחב, שהיא מתפשטת לאורך ולרוחב. היא לא קו מימין לשמאל. זה לא כמו באות ב' או באותיות אחרות שיש בהן קו תחתון. זה לא קו. בכוונה למטה לביטול. ושוב, זה נקודה, שזה מבטא את הביטול, וזה נקודה שיש לה אורך ורוחב, שזה מבטא שהביטול מתבטא בפעולה, בעשייה, באקטיביות. זה לא ביטול פסיבי, זה ביטול אקטיבי. שהמונח הזה, ביטול אקטיבי, הוא לכאורה מציאות לא קיימת. כי אם אתה אקטיבי, אתה לא בביטול, ואם אתה בביטול, אתה לא אקטיבי בדרך כלל. פה, בשלמות העבודה, אפשר להיות בביטול אקטיבי. כן? החיבור של הקו השמאלי הוא טוב, כי אמרנו בעיה, זה טוב שיש הבדל. אז הסברנו, כל עוד שהמעשה הוא לא מתוקן, הוא לא בשלמות העבודה,
אז ממילא אם אתה מדי שוקע במעשה, אתה יכול להתנתק מהרוחניות. ולכן מזכירים לך כל הזמן, אל תטעה לחשוב שאתה מושלם, אתה לא מושלם, אתה למטה, אתה מנותק. ואם אתה מנותק, אתה מפעם לפעם חייב ללכת ולשאוב כוחות חדשים. אבל ברגע שנשלמת העבודה והתחתון הוא כבר נעשה כלי מזוכח לקבל את ההשפעה, אז אין לו שום בעיה להתחבר עם המחשבה והדיבור. להפך, בזה מתבטאת השלמות, בזה ששלושת הקווים מתחברים ומתאחדים. הרי מה תכלית השלמות בגאולה השלמה? שהרוחניות והאלוקות מתחברת עם הגשמיות. וזה מה שקורח לא רצה שיהיה. זאת אומרת, קורח מבחינה רוחנית הוא כבר היה בגאולה השלמה, כך כתוב. הוא הצליח בדרגות העליונות שלו, כתוב שלעתיד לבוא תהיה הלכה כבית שמאי, שזה אחד הביטויים לעליית המדרגה הרוחנית שתהיה לעתיד לבוא. קורח כבר אחז באותה מדרגה. הגבורות שקורח השיג, הגבורות הקדושות, הם היו שייכים למדרגה של בית שמאי. אלא מה הייתה הבעיה של קורח? שהוא לא הבין שבכדי להגיע לדרגות העליונות האלו של העתיד לבוא, זה חייב לבוא יחד ועל ידי הזיכוך של המציאות התחתונה. דווקא על ידי זה שאתה מוריד מעצמך, משפיל את עצמך, מלמעלה למטה. אתה לא נשאר מה שנקרא בחברה הגבוהה הרוחנית, אלא אתה יודע לוותר כמו אהרון הכהן, שהוא אוהב שלום ורודף שלום, ומשכין שלום בין איש לאשתו, בין אדם לחברו. ויש לו את השפלות והביטול לרדת עם כל זה שהוא קודש קודשים. התורה הקדושה מעידה עליו ויבדל אהרון להקדישו להיות קודש קודשים. ועם כל זה הוא זה שלא שלח אחרים, אלא הוא בעצמו יורד ומתעסק עם הדברים הכי פעוטים כביכול, עם הבעיות הקטנות. אם יש לכוח מעלה, שהוא רצה קדושה, אז איך העונש שלו היה כזה דרסטי? צריך להיות עונש יותר מתון כזה. כאילו מחקו אותו לגמרי. דבר ראשון, לא מחקו אותו לגמרי, כי יצא ממנו שמואל שהוא שקול כמשה ואהרון, ובני קורח לא מתו. ויש פרשת שבוע על שמו, לא על שמי ולא על שמך יש פרשת שבוע, כן? אבל קורח יש לו פרשה על השם שלו. העונש הזה זה עונש חריג מאוד, שתפתח אדמה ותמלא. נכון, בשביל לבטא שזה הפך כל הכוונה. אתה יכול להיות במדרגות הכי גבוהות, כביכול להיות מחובר לעתיד לבוא, אבל אם אתה נמנע מלהוריד את זה לעולם המעשה, ולהבין שכל האתגר זה לזכך את המציאות הגשמית, מה שנקרא שיהיה את הקו של ההי. הוא התעמת פה עם האמת. ברגע שהוא התעמת עם האמת, מה הוא אמר דבר ראשון? שמע ישראל. אם הוא היה כל כך צודק, כל כך שלם עם עצמו, אולי צריך להגיד שמע ישראל. אולי, אבל אם אתה אומר שהוא התעמת עם האמת, אז זה באמת נכון, כי כתוב שמשה אמת ותורתו אמת. וכיוון שקורח חלק על משה רבינו, לכן הוא ניתק את עצמו מהאמת. שאלות במחילה. אחד, הטף העניין שלה שזה השלמות העבודה בגלל שהיא האות האחרונה באלפת? היא מבטאת שהשלמת את כל העבודה מאלף ועד תף. אוקיי. שתיים, העניין של קורח, שהרב מזכיר שהוא היה כל כך בדרגה גילאית, רוחנית גבוהה, במשה גבוהה, ואנחנו יודעים שכל העניין של מתן תורה היה חיבור בין עליונים ותחתונים, זה משהו שאנחנו יודעים אותו עכשיו והוא לא ידע עליו? כלומר, מהמקום שלו שהוא רצה שלא יהיה חיבור, העניין הזה לא היה ברור שמתן תורה זה... זה בכלל לא היה, זה הערה שהחסידות מהירה. החסידות מהירה לנו מה תכלית הכוונה ומה תכלית העניין במתן תורה. אבל קורח הוא אחז במדרגה שכל העדה כולם קדושים ובתוכם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם. זאת אומרת, הוא רצה לקחת את הכל למקום של הקדושה ולא לאפשר לדברים לרדת למטה. ומצד שני, מה שנמצא למטה, שישאר למטה ולא יעלה למעלה, שיהיה את ההבדלה המוחלטת בין העליונים והתחתונים. כן? יתרה מזו, מה המחשבה של כוח? אם הקדוש ברוך הוא עשה שזה יהיה עליון וזה יהיה תחתון, סימן שזה צריך להיות למעלה וזה צריך להיות למטה. מה אתה בא לערבב את הדברים? מה אתה בא לחבר דברים שהקדוש ברוך הוא לא חיבר אותם? להפך, תלמד מהקדוש ברוך הוא. אבל במתן תורה נעשה חיבור. איך? במתן תורה נעשה חיבור. אנחנו היום יודעים שכל התכלית המכוון של מתן תורה זה לאפשר את החיבור הזה בין עליונים ותחתונים. אבל הוא לא ידע את זה הוא לא ידע שזה תכלית הכוונה. או שהוא ידע והוא לא רצה, אבל על כל פנים הוא רצה שיהיה הבדלה. מתן תורה זה לפי הלוחות הראשונים או לפי הלוחות השניים? איך? בלוחות הראשונים או בלוחות השניים? מתן תורה זה לא הלוחות הראשונים ולא הלוחות השניים, זה במעמד הר סיני. זה היה 40 יום לפני הלוחות הראשונים. על כל פנים, עכשיו בעצם נוכל להבין איך כל זה קשור לחודש תמוז.
אמרנו קודם שקורח, הרייש, מבטאת את המציאות הכי גרועה. לכן הרייש זה כאילו עניין שאין לו תקנה. קורח בלע אותו האדמה. כמו שאמרנו קודם, לרש אין קול. קול גם זה קשור, על פי תורת הסוד, קול זה הולך על דרגת היסוד. שזה הכוח המשפיע בקדושה. זאת אומרת שלרש אין קול מה זה, לרש אין משפיע. זה אחד כזה בלי משפיע. מי שמכיר את המושג משפיע, אז יש אחד כזה שאין לו משפיע. שהוא מה שנקרא רוצה לנתק את עצמו ממקור השפע. ומצב כזה באמת, תודה רבה, מצב כזה הוא מצב חסר תקנה. מה קרה לו? בלע אותו האדמה. התקנה היחידה שיש תמיד תקנה זה תשובה. שמה ראשי תיבות תשובה? תף. התף היא העניין של התשובה. כמו שאמרנו קודם, מה התיקון של קורח? חוקת. התף של חוקת. אבל דלת יש לה תקנה. כי הדלת היא דומה לריש אמנם, אבל יש בה את נקודת הביטול. נקודת הביטול זה כמו שאצל יהודי יש את נקודת היהדות. יכול להיות יהודי בחיצוניות, יכול לפעמים להתנהג כמו ריש, כמו רשע. אבל בפנימיות שלו, אין לו ריש, בפנימיות שלו יש לו את נקודת היהדות. ונקודת הביטול שיש לו בפנימיות מקשרת אותו מלמטה מטה, גם אם יהיה בדרגות הכי תחתונות חס ושלום, מקשרת אותו למעלה מעלה. ולכן היהודי יש לו משפיע או אין לו משפיע? לדל יש משפיע או אין לו משפיע? יש לו את הגימל, גמול דלים. הגימל משפיע לו. מי זה המשפיע שלו? מי זה הגימל? הגימל זה התורה. אמרנו שחודש השלישי שזה הגימל, זה החודש של מתן תורה. אז יהודי כזה שתמיד מקושר לתורה, ותמיד מקושר ללומדי תורה, ותמיד שואל דעת תורה, תמיד מנסה לקבל השפעה ממשפיע שהוא באמת איש שקשור לתורה, אז גם אם הוא דל, גם אם חסר לו את הרגל של המעשה, זאת אומרת חסר לו במעשה המצוות, חסר לו בהשפעה שבאה מלמעלה למטה, אבל הוא בכל אופן מחובר. וכשהוא מחובר, אז הוא יכול גם להתרומם, כמו שאמרנו קודם, הוא יכול להפוך להיות, הרוממך השם כי דיליתני. אבל מתי תהיה השלמות שלו? השלמות שלו תהיה בתף. וזה מה שהרבי אומר, שמגיעים לדור האחרון של הגלות, שהוא הדור הראשון של הגאולה, אז מגיע הזמן שחודש הדלת, חודש תמוז, שאותו אנחנו מברכים בשבת הזו, יהפוך מחודש שקשור לחורבן. שמה מבטא החורבן? הרי הקדושה מעולם לא זז השכינה מכותל המערבי. הקדושה היא לא משהו שאפשר לפגוע בו. במה כן אפשר לפגוע? במה השם, מה שנקרא שפך את חמתו, על העצים ועל האבנים. מה שנחסר בחורבן זה העניין של המעשה, כמו קורח. מה התיקון של החורבן? זה העניין של הגאולה. מה זה גאולה? ראשי תיבות זה האות ג', זה ההשפעה. זה השפע שבא מלמעלה למטה, שאין את הנתק. שיש את ההשפעה שבאה מלמעלה למטה, ועד כדי כך שכל אחד ואחד נהיה בעצמו משפיע. שכל אחד יודע שעליו מוטלת החובה של יפוצו מעיינותיך החוצה. שהוא צריך בעצמו להפיץ את האלוקות. לכאורה יבוא אדם ויגיד, מה אני כבר יודע שאתה רוצה שאני אפיץ? אז רבי תמיד, זה הסיסמה המפורסמת של הרבי, המוטו, שאם אתה יודע א', אל תחכה ללמוד את הב', אלא תלך ללמד את האלף. אחר כך תלמד ב', תלמד גם ב'. אבל מה שאתה כבר יודע, מיד תשפיע. שזה בדיוק הנקודה של התף. מה זה הנקודה של התף? לכאורה אדם שיודע רק א', אז הוא מרגיש בביטול. אז יש מעלה גדולה להרגיש בביטול, שאתה מרגיש שאתה עוד לא יודע, אתה צריך עוד ללמוד. אבל מצד שני, אם אתה בביטול שלם, בביטול של שלמות האות תף, אז מתוך הביטול מיד תשפיע, מיד תתפשט לאורך ולרוחב. מיד תלמד את האלף, וככה כל דבר שתלמד תלמד. זה נקרא ללמוד על מנת ללמד. עכשיו, לכן כשמגיעים לאות תף, שזה הדור האחרון של הגלות, יש את הכוח שחודש של דלת, חודש של דלות, נהפך לחודש הגאולה. שבפשוט הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו, שבחודש הזה ראינו נס אלוקי, שהנס האלוקי הזה הוא לא קשור עם מאורע פרטי של איש פרטי. והוא אפילו לא קשור עם מאורע כללי של איש כללי, כי הרבי זה איש כללי.
אלא הרבי בעצמו כותב, כך הרבי הקודם כותב במכתבו לחג הגאולה, הוא כותב, לא אותי בלבד גאל הקדוש ברוך הוא בי"ב וי"ג תמוז, כי אם גם את כל מחבבי תורתנו הקדושה, שומרי מצווה, וזה עדיין לא החידוש הגדול, החידוש הגדול הוא וגם כל אשר בשם ישראל יכונה. זאת אומרת, גם אם יש יהודי שהוא עדיין לא מחבב את תורתנו הקדושה, בגילוי, וגם אם יש יהודי שהוא עדיין לא בגדר של שומר מצווה, אבל אם שם יהודי עליו, אם בשם ישראל יכונה, אז גם הוא נגאל בי"ב וי"ג תמוז. וכמו שהרבי אומר שבפשטות, זה לא עניין, זה לא אמירה אלוקית שלמעלה משכל, זה משהו שאפשר להבין אותו בפשטות. מי שיעקוב אחרי סדר מאורעות הדברים, אז הוא יראה שהתפנית שקרתה בשחרורו של הרבי הקודם, הרי בעצם קמה מדינה עם עוצמה בלתי רגילה, עם תנועת הקומוניזם, מה היא הייתה? תנועה של כפירה בבורא עולם ומנהיגו. כפירה שלא היה כמותה מבריאת העולם. גם עובדי האלילים הגדולים ביותר, אז אמנם הם עבדו עבודה זרה, ומרדו באלוקי ישראל, שזה אלוקים אמת, הם עבדו אלילים. אבל עם כל זה שהם עבדו אלילים ועבדו אלוקי נחר, עדיין אמונה בכוח עליון הייתה להם. היה להם עיוות מוחלט, מה זה כוח עליון, מי זה כוח עליון. זה היה שקר מוחלט. אבל לפחות היה להם את ההכרה שיש כוח עליון. ולבוא עם עוצמה כזו, כמו שהייתה ממשלת ברית המועצות, עד כדי כך שהרבי נמנע מלהשתמש בשם הזה, הרבי קורא לזה המדינה ההיא. לא לתת כוח אפילו באזכור השם שלהם. אז שבאה המדינה ההיא ומכריזה, שמה דגל של כפירה בבורא עולם, אין ירידה יותר גדולה מזה. בא יהודי אחד, הרי היה שם אלפים של רבנים, ומאות מיליונים של יהודים יראי שמיים, וצדיקים ובעלי מדרגה. אבל מה עשו כולם? או שברחו מחוסר ברירה, או שהסתתרו מחוסר ברירה, או שלא עלינו הם נתפסו ועשו להם כל מיני עניינים שמרחם. אבל היה יהודי אחד ויחיד שלא חת ולא פחד, ובפומבי, ברבים, בלי להסתיר, הכריז מעל כל במה אפשרית שלא צריך להישמע להוראות הממשלה. ובעצם מצא את כל הפרצות בחוק שלהם, איך אפשר בכל אופן לקיים מצוות. ובפועל הקים מחתרת ענפה בכל רחבי ברית המועצות, הרבי הקודם. מחתרת של הפצת יהדות, של הקמת מקוואות, בתי ספר לילדים, חדרי לימוד תורה, בתי כנסת, והכל במחתרתיות ובמסירות נפש ממש. הוא לקח אנשים והשביע אותם שהם הולכים על החיים ועל המוות, והם נשבעו לו, וככה הם עשו, והלכו על החיים ועל המוות, השם יקום דמם. הוא לא שכנע אותם, הוא רק ביקש מהם, הוא לא שכנע אותם בכלל, לא צריך לשכנע אותם. הוא העיר בהם את האלוקות, זאת אומרת, זה היה מובן מאליו. ובאמת, אחד הדברים הנפלאים שאומרים שאצל הרבי הקודם, הרי יהודים עם מסירות נפש היה בכל הדורות. מה החידוש במסירות נפש של הרבי הקודם? שהוא הראשון שהיה רבי של חסידים בעלי מסירות נפש. זאת אומרת שהוא הצליח לפעול מסירות נפש גם אצל החסידים, לא רק בעצמו. כי זה שאדם בעצמו מגיע למסירות נפש, זה בטבע של היהודי. אבל להיות יהודי כזה שיכול לגרום ליהודי אחר שיתגלה בו כוח המסירות נפש, זה החידוש של הרבי הקודם. בכל אופן, זה מה שהרבי מסביר. שבעצם העוצמה שלהם הייתה כזו גדולה, שאם הוא לא היה נעמד ותוקע מה שנקרא, תוקע להם את כל התוכניות, ועד כדי כך שאחרי שמסרו אותו וגזרו עליו גזר דין של הפך החיים, הם הוכרחו לשחרר אותו. וזה היה משהו בינלאומי, היו לחצים בינלאומיים, ובעצם כל העולם היה עקב אחרי כל התהליכים האלה. ואחר כך בפועל הוא יצא מברית המועצות, התחיל בתשתיות שבסופן, הוא הגיע לארצות הברית, והרבי ממשיך דרכו, הקים את רשת השלוחים בכל פינה בעולם. זאת אומרת, היום כל הרשת של היהדות בכל פינה בעולם, היא תוצאה ישירה של אותו חג הגאולה. לכן זה בפשטות נוגע לכל יהודי בעולם, יהיה מי שיהיה. גם יהודי כזה שלא משוייך בפועל לתורה וקדושה,
עדיין הזהות היהודית שלו מוארת. ועדיין זה שהיהדות בעולם היא נישאת בגאון, וזה גאווה להיות יהודי, ולא חס ושלום הפוך כמו שהיה אז, זה הכל בהמשך לאותה מסירות נפש. ולכן הרבי אומר שזה שזכינו בדור הזה לכזו גאולה, וכזה גילוי אלוקי, איך שהאלוקות והקדושה מנצחת את כוחות השפלות והרשע, זה כי בדור הזה יש כוח לרומם, הרוממך השם כדיליתני, להרים את הדלת מלמטה מטה, ולהביא אותה למעלה מעלה, להביא אותה למצב של גילוי. מה זה ג'? זה גאולה, וזה גם ראשי תיבות גילוי, שמתכלית החושך וההסתר והחורבן מתגלה שלמות הגילוי. וזה התיקון האמיתי של קורח. לכן את פרשת קורח אנחנו לפעמים עדיין קוראים בחודש סיוון. בחודש סיוון היה המאסר של הרבי הקודם. עדיין יכול להיות מציאות של ריש, של קורח. וקורח התלמיד חכם גדול, זה לא שהוא לא, הוא לא קשור, זה חודש סיוון, זה חודש של התורה. קורח היה גאון עצום בתורה. אבל עדיין בתוך הלוויים, בן דוד של אהרון הכהן, מה שנקרא גאון בתורה, עדיין יכול להיות במדרגה של ריש. שהוא לא רוצה לרדת למטה, הוא רוצה להישאר עם התורה והקדושה למעלה. וחס ושלום התוצאות של זה, שבעלה אותו אדמה. התיקון הוא חוקת, זאת חוקת התורה. מה זה חוקת התורה? תלמד תורה מתוך ביטול. מה זה ביטול? תעשה מה שרוצים ממך, לא מה שאתה רוצה. גם אם אתה רוצה להתרומם ולהתעלות בקודש, תשאל את עצמך מה השם רוצה ממני. אולי השם רוצה ממני בדיוק להפך. שאני כרגע אסגור את הספר, ואני כרגע ילך להשפיע. אני כרגע ילך להפיץ את מה שכבר למדתי אתמול, ליהודי שעוד לא יודע מה שלמדתי אתמול. נכון שמצד הרצון שלי, אני רוצה עכשיו להיות בתוך היכל התורה, ולהמשיך לספוג וליהנות בקדושה. האדם צריך לדעת, בדור הזה צריך לדעת עניין כללי, כל אחד צריך לדעת, שלכל הראש רוצים מכל אחד להפיץ יהדות. הרבי אומר שזה מתבטא בסיסמה שטבע אותה הבעל שם טוב, יפוצו מעיינותיך חוצה. יש בסיסמה הזו שלושה עניינים כנגד האות ד'. יש את היפוצו, שימו לב, מה זה יפוצו? עוד לפני שאומרים לך מה להפיץ ואיפה להפיץ, אומרים לך איך שאתה מתעורר בבוקר, איך שאתה נושם אוויר, עוד לפני שאתה אומר מודה אני, אתה כבר צריך להיות בתנועה של יפוצו. יפוצו. מה זה יפוצו? אתה מרגיש שקמת בשביל להפוך את העולם. קמת בשביל להפיץ בלי גבול את הכל. אתה עוד לא יודע מה ואיך ולכם, עוד לא קיבלת מה שנקרא את ההוראות, אבל אתה כבר יודע באיזה תנועה אתה נמצא. אתה נמצא בתנועה של יפוצו. אחר כך יש את זה הנקודה של הדלת, זה נקודת הביטול, שהיא מעל הכל. אחר כך יש את הגג העליון, שזה הדרגה של העליונים, זה מעיינותיך. מה זה מעיינותיך? זה המים החיים של התורה, שזה פנימיות התורה, תורת החסידות. ולאיפה להפיץ? חוצה, זה הרגל של הדלת שמגיע עד למטה מטה, עד לדרגה הכי תחתונה, לחוצה. והכנו למד. אבל בזכות מה אתה מצליח לקחת את המעיינות ולהפיץ אותם חוצה? בזכות נקודת הביטול, בזכות זה שמלכתחילה אתה בתנועה של יפוצו. וזה בעצם התיקון של הדלת. זה התיקון שממקום כזה שהדלת אומנם חסר לה את הרגל, אבל אם יש בה את נקודת הביטול, את נקודת היפוצו, זה יגיע עד למטה מטה וזה יתקן גם את עולם המעשה. זה התיקון של הריש, שקורח לא רצה לרדת למטה, לא רצה לרדת למעשה. לכן את פרשת קורח אנחנו קוראים היום. פרשת חוקת בשבוע הבא זה כבר יהיה ראש חודש תמוז. שם כבר נהיה במדרגה של הדלת, אבל לא הדלת הירודה הדלות, אלא הדלת שהיא כמו דלי, שמתרומם למעלה מעלה, ומתגלה שזה חודש הגאולה וחג הגאולה, ובעזרת השם מתגלה לנו שזו תהיה הגאולה האמיתית והשלמה בפועל ממש. פרק אחד מילים לפינון שמונה אז באמת עוד רגע נשאר לשמוע את כל השאלות, רק לזכות שלושת הנהדרים שבעזרת השם יימצאו תקף ומיד, אז נגיד יחד פרק תהילים. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ.
אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך. תגיד גם בתהילים. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומרך, אדוני צילך על יד ימינך. יומם השמש לא יככה וירח בלילה. השמש לא יככה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. אז באמת נגיד לחיים מיוחד שכתוב שמה שהתוועדות חסידית יכולה לפעול, אפילו מלאך מיכאל לא יכול לפעול. מלאך מיכאל התפקיד שלו זה להיות הסנגור של עם ישראל. אבל שנמצאים יהודים יחד, בפרט שנמצאים כמה וכמה עשיריות יהודים, ומכל הלב מברכים ומאחלים שתהיה טובה ליהודי נוסף, ליהודי שלישי, על אחת כמה וכמה לשלושה יהודים שנמצאים בצרה, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויציל אותם ויחזיר אותם שלמים ובריאים לביתם, ושלא יהיה חס ושלום יותר מקרים של עוגמת נפש לאף יהודי בכל מקום שהוא, ונזכה תקף מיד לגאולה האמיתית והשלמה, לחיים, לחיים ולברכה, לפי אדוננו מורנו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. לחיים.